נתחיל, בוא נתחיל יואן, עכשיו, יואן, כן? בבקשה, תוכל אולי להזכיר על מחר בשעה 9 גם? כן, כמובן. אז מחר בשעה 9, אני מזכיר לכולם, מאוד מאוד חשוב, יש אירוע מיוחד, כי מחר... אז בוקר טוב לכולם, אנחנו שוב ממשיכים את הסדרה שלנו של שיעורים לכבוד פסח עם הרב יהודה בן ישי, רב של קהילת אמונה שלמה בירושלים, והיום הנושא הוא העומר עם עין והעומר עם א', לימוד מבורך לכולם. שלום, תודה רבה ליואן, עם כל העבודה שהוא עושה. אנחנו היום נדבר אכן על העומר ועל העומר. הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם, אלו ימים שלכאורה אנחנו קצת לבד. ואולי בגלל שאנחנו קצת לבד, אנחנו פחות מדברים. האם זה טוב או לא טוב? כי האדם צריך לדבר. ככה מוגדר האדם. הוא מוגדר כחי מדבר. אז את זה אנחנו רוצים ללמוד היום. בחג הפסח, מיד ביום השני, אנחנו מביאים קורבן העומר בעין. קורבן העומר זה קורבן מאוד מיוחד. למה הוא קורבן מאוד מיוחד? כי הוא בא מן השעורים. שעורים זה לא בדרך כלל קורבן בבית המקדש. בבית המקדש הקורבן מנחה ומחיטה. והנה פתאום ביום ראשון של העומר מביאים קורבן העומר מן השעורה, לורש. מעניין מאוד, למה מביאים קורבן כזה שהוא לא רגיל בבית המקדש? מנחה, כל המנחות בבית המקדש, יש שני יוצאים מן הכלל, אחד זה קורבן העומר והשני קורבן סוטה, לא על זה נדבר היום, אבל באופן כללי זה יוצא מן הכלל. מה קרה? שעורה זה מאכל באמה. האדם אוכל חיטה. המצות שאנחנו אוכלים עכשיו הם מחיטה. והנה אנחנו ביום של ספירת העומר, היום הראשון של ספירת העומר, שזה קורבן העומר, בגלל זה אנחנו מתחילים לספור את העומר מהלילה ליל יום שני, הנה הוא דווקא מסעורה קורבן בהמה. אם אנחנו שמים לב לכל מה שקרה במצרים, ולכל מה שקשור להכנות ליציאה ממצרים, אנחנו רואים שיש שם הרבה דברים שמתבררים בין השם לבין משה על הדיבור. על הדיבור. ויען משה ויאמר, ואין לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי. כשהקדוש ברוך הוא מבקש ממשה רבינו ללכת למצרים, לגאול את ישראל, הוא אומר, זה לא יעזור. למה? הם לא ישמעו בקולי. למה היה חשוב שישמעו בקולו? העיקר שהוא יוציא אותם משם. נכון? זה העיקר. יביא מכות על מצרים, פרו ייכנע, וגמרנו עניין, ובני ישראל יצאו. מה אכפת למשה שישמעו בקולו או לא? ממשיך משה רבנו באותו פרק, פרק ד' בחומש שמות, מפסוק י'. ויאמר משה אל אדוני, בי אדוני. ויאמר משה אל אדוני, בי אדוני, לא איש דברים אנוכי. גם מתמול, גם משלשום. גם מאז דברך אל עבדך,
ככבד פה וכבד לשון אנוכי. למה משה רבנו צריך להיות איש דברים? הוא צריך להביא מכות, הוא צריך להכניע את פרעה, ולהגיד לבני ישראל, צו, מה אכפת לו עכשיו להיות איש דברים? ויאמר אדוני אליו, מי סמפה לאדם, או מי יסום אילם או חרש, או פיקח או עיוור, הלא אנוכי אדוני. ואתה לך ואנוכי אהיה עם פיך, ואורתיך אשר תדבר. מה כל העניין הזה של יציאת מצרים עם הדיבור? מה זה כל כך חשוב? מה משה רבנו ידבר? ויאמר בי אדוני שלחנה ביד תשלח. ומשה רבנו הוא מתעקש. הוא אומר לא, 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 יש פה בעיה. ויאמר, הלו, אז השם עונה לו. ויאמר, הלו, אהרון אחיך הלוי, ידעתי כי דבר ידברו. אהרון יודע לדבר, וגם הוא יוצא לקראתך. טוב, ודיברת אליו, ושמת את הדברים בפיו, ואנוכי אהיה עם פיך, ועם פיו, והוריתי אתכם את אשר תעשון. מה אנחנו רואים? כל הזמן, בירור בין השם לבין משה, על הדיבור, לא על המעשה, על הדיבור. למה זה כל כך חשוב? מה כל כך קריטי בעניין הזה של הדיבור, שאנחנו שומעים שמשה רבנו אומר, תשמע, הבעיה העיקרית פה זה שאני אדבר ולא ישמעו. לא פרעה ישמע ולא בני ישראל ישמעו. ובאמת, פרעה אומר בפירוש שהוא לא, הוא לא, הוא לא מוכן לשמוע. ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. ויאמר פרעה, מי אדוני אשר אשמע בקולו, בקולו. אני לא יודע לשמוע בקולו. של מי? של השם. מעניין מאוד. אנחנו רואים מה הבעיה הגדולה שמתגלה כאן בתוך כל ההכנות האלה לגבי יציאה ממצרים. מה הבעיה הגדולה? מתגלה בעיית הדיבור. כל הזמן משה רבנו מברר את הסוגיה הזאת. האם אני אוכל לדבר? האם ישמעו בקולי? פרעה להבדיל בני ישראל, ואומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אל תדאג, אני אגיד לך מה להגיד. כלומר, יהיה לך כוח לדבר. אנחנו רוצים להבין את הסוגיה הזאת, היא סוגיה מאוד מאוד רצינית. אולי הסוגיה בימינו. במעשה, אנחנו מאוד מצליחים. עם שמאוד מצליח במעשיו. אבל אנחנו חייבים לעלות רמה, לעלות דרגה. מה? אנחנו חייבים להיות עם שיודע לדבר. אנחנו חייבים להיות עם של דיבור. ולכן הרבה בעיות בדורנו, בימינו, קשורות לדיבור. דיבור נכון או דיבור לא נכון? דיבור שמשפיע או דיבור שלא משפיע? אלה שלא צריכים לדבר, מדברים ומשפיעים. אלה שצריכים לדבר, לא תמיד מדברים, ובגלל זה גם לא משפיעים. ואפילו אם מדברים, אז הדיבור לא כל כך נשמע. הדיבור של האנשים שצריכים להשפיע, הוא פחות משפיע. מוזר מאוד המצב הזה.
וזה בדיוק הנושא של הגאולה. זה היה הנושא של הגאולה ביציאתנו ממצרים, וזה הנושא של הגאולה גם עכשיו. רבנו הרב ציודה היה נוהג לומר, שלא במקרה הוא שלח לנו תלמיד חכם גדול, כמו החפץ חיים, שכתב ספר הנקרא חפץ חיים, שעוסק במה? בהלכות הדיבור. כי הוא היה בעצם השליח של הקדוש ברוך הוא, לתקן את הדיבור לקראת הגאולה. חפץ חיים הוא בעצם היה כ-15 שנה לפני הקמת מדינת ישראל, הוא נפטר, 15 שנה לפני הקמת מדינת ישראל, והוא קיבל שליחות אלוקית. השליחות האלוקית זה על פי הפסוק מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. נכון, זה סור מרע. הסור מרע זה נסור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. אבל יש עשה טוב. מה הוא עשה טוב? השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. אנחנו עכשיו יום יום, אנחנו מה? אנחנו יום יום מתפללים. יום יום אנחנו אומרים הלל. אמנם לא הלל שלם, אמרנו את זה ביום הראשון של פסח. אבל אנחנו פותחים את הפה להלל את השם. כוח הדיבור הוא לא רק כוח שצריך להופיע רק כשאנחנו מתפללים בינינו לבין ריבונו של עולם. הוא כוח של דיבור שצריך להופיע בכלל בעולם. בעצם מה משה רבינו אומר? הוא אומר, תשמע, במצרים עובדים עבודת פרך, שותקים, וגם כשמדברים, זה לא דיבור איכותי, זה דיבור של עבדות. האדון לא מדבר עם העבד, הוא לא ינהל איתו שיחות. מה הוא ייתן לו? הוראות. ככה תעשה וככה לא תעשה. את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אבל אין פה דיבור שמרומם. אין פה דיבור שמופנה אל הנפש ועל הנשמה. אין דיבור. האדון עם העבד לא מדבר. הוא אלים. האדון אלים. מה זה אלים? נותן מכות. מה ידוע? שבמצרים אבותינו קיבלו מכות, כי המצרים היו אלימים. ולמה יש אלימות? כי יש אילמות. אילם, אין דיבור. לא מדברים עם העבדים. נותנים להם הוראות, ואם הם לא מקיימים את ההוראות, אז הם מקבלים מכות, לא מדברים איתם. המצב הזה זה היה המצב שלנו במצרים. אבל אם אנחנו רוצים בני אדם שיהיו חירותיים, אנחנו צריכים לדבר איתם כדי להסביר להם את ערכם. פרעה חייב להבין שעם השם, שעם ישראל הוא עם השם. מה זה עם השם? עם שהשם מדבר איתו. זה הפלא הגדול. מה העולם יגלה? העולם יגלה שעם ישראל הוא עם שהשם מדבר איתו. למה כל העולם מתפעל מן התנך? כי עם השם שמע את השם. כלומר, ספר של נבואה. פלא פלאים. ספר של נבואה. כלומר, כל העולם אומר לעם ישראל, תספרו לנו מה השם אמר לכם. תספרו לנו מה הוא אמר לכם. נבואות. מה שעושה את הכוח
של התנ"ך זה הנבואה. כלומר, העובדה שהשם דיבר עמנו. הוא מדבר עמנו מרגע שיצאנו ממצרים. אז משה רבנו אומר להקדש ברוך הוא, הם לא שומעים. הם עבדים. עבדים, הוא לא רגיל לשמוע. הוא לא רגיל להקשיב. למה? כי הרגלו אותו לקבל מכות. לא לשמוע. לא להקשיב. אומר משה רבנו, יש לי בעיה. גם אם אני אדבר, הם לא ישמעו. ומה קורה לאדם שמדבר ולא שומעים? ולא שומעים אותו. נגיד, אדם היה מדבר עם אנשים, והוא רואה את האנשים לפניו, כולם עיניים סגורות, לא מקשיבים. ברור שהוא מפסיק לדבר. אדם לא יכול לדבר אם אין לו מי שישמע אותו. ולכן, כוח הדיבור הוא קשור לכוח השמיעה. איפה שיש שמיעה, יש דיבור. איפה שאין שמיעה, אין דיבור. ואז מה קורה עם בני ישראל? לא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. הרגילו אותם להיות עבדים. לא לשמוע, לא להקשיב. כי הדיבור נותן כוח לאדם. כשאתה מדבר עם האדם דברים טובים, אתה מחזק אותו, אתה אומר לו, כמה אתה טוב, כמה אתה שווה, כמה אתה גדול. מיד האדם מרגיש כוחות. הדיבור נותן לאדם כוחות. אז אמר משה רבנו, איך אני אתן לעם ישראל את הכוח לצאת ממצרים? כלצאת ממצרים, צריך לא להסכים להיות עבד. אבל בני ישראל במצרים כבר לא שומעים. איך עושים? זאת הייתה השאלה של משה רבנו אל הקדוש ברוך הוא. השאלה של משה רבנו אל הקדוש ברוך הוא הייתה, אבל איך אני אתן להם כוח? הם לא שומעים. כי הרגילו אותם לא לשמוע, לא להקשיב. או צעקות, או מכות. תזכרו מה היה לפני 80 שנה באירופה. או צעקות, או מכות. או כלבים נובחים. זה מה שהיה. איך אפשר לגאול אותם? כדי לגאול עם, צריך לדבר איתו. איך נקרא מנהיג? הוא נקרא דבר. למה? כי תפקידו לדבר. אז אומר משה רבינו להקדוש ברוך הוא, איך אני אתן להם כוח להיגאל? איך אני אתן להם כוח? הם לא שומעים. למה הם לא שומעים? כי הפכו אותם לעבדים. פרעה אמר, אסור לדבר עם עבדים. עם עבדים לא מדברים. או צועקים, או מכים. ולמה פרעה המציא שיטה כזאת? כי הוא בעצמו לא שומע בקול השם. זה מה שהוא אומר למשה רבינו. מה הוא אומר? ויאמר פרעה, מי השם אשר אשמע בקול לשלח את ישראל? כלומר, אני לא שומע כלום פה. אני בעולם אין בו שמיעה, יש בו דממה. כוחות הטבע, אין פה שום שמיעה. פה לא מדברים. מה עושים כשלומדים תורה? כשלומדים תורה מדברים. מה עושים כשלומדים תורה? ודיברת בם. בשבתך, בביתך, ובלעתך בדרך, ושובך ובקומך. מדברים, ודיברת בם. עניין התורה זה דיבור. למה צריכים לדבר תורה? כי כשאדם מדבר תורה והשני שומע, אז יש פתאום מתעורר באדם כוח,
כוח לפעול טוב. הדבר השם נותן לאדם את הכוח לפעול טוב, להיות רוצה טוב. זה מתחיל מכוח הדיבור. ולכן אנחנו כל כך שמחים בדיבור. אתה, מישהו עושה לך טובה. בסדר? אז אתה מקבל טובה. למה הוא ממתין? שתגיד לו תודה. למה? מה זה משנה? למה זה כל כך חשוב להגיד תודה? למה הכרת טובה והכרת תודה היא כל כך חשובה? כי כשאתה אומר תודה למי שעשה לך טובה, אתה נותן לו את הכוח לתת עוד. אתה נותן לו את הכוח להמשיך להשפיע טוב. זה, הדיבור נותן את הכוח הזה. אז מה קרה לנו? במצרים אנחנו בלי דיבור. חכמים אומרים שבמצרים הדיבור היה בגלות. מה זה דיבור בגלות? לא שומעים. גלות זה מקום שבו הוא לא המקום הנכון, הוא לא המקום הטבעי לאדם. אז האדם בגלות לא שומע. לא שומע. וכל עניין הגאולה, במה הוא מתחיל? פרשת ניצבים. פרשת ניצבים, רבותינו אומרים, כולל הרמב״ם, בהלכות משיח, שזה פרשת הגאולה. מה כתוב שם? והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה, אשר נתתי לפניך, ושבותי לבבך, בכל הגויים אשר ידיחך אדוני אלוהיך שמה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. מתי מתחילה הגאולה? שפתאום שומעים בקולו. מה קרה? הרי לומדים לכאורה, נכון? בגלות היו ספרים, למדו תורה, נכון? נכון. אבל לא על זה מדובר. הכוונה לשמוע בקולו. זאת אומרת, אני מרגיש מה השם עכשיו לא רק מדברי, נותן לי את הכוח לעשות. כשאני מרגיש שיש לי כוח לעשות משהו שלא עשיתי עד עכשיו, זה כוח הדיבור. אתה, מישהו צריך ללכת למלא שליחות. הוא צריך ללכת לעשות שליחות. הוא צריך ללכת לעשות משימה, משימה קשה. אתם יודעים מה עושים מאיתו לפני שהוא יוצא לשליחות? לפני שהוא עושה את המשימה? מדברים איתו. אנשים שפועלים בשם מדינת ישראל ושולחים אותם לשליחות בכל מיני דברים, בכל מיני תחומים, אומרים לפני שאתם יוצאים, בואו, אדם חשוב רוצה לדבר איתך. מה הוא אומר לו? תצליח, חזק ואמץ. איך עושה הקדוש ברוך הוא עם יהושע? נכון? יהושע, הפטרה של היום הראשון של פסח. מה הוא עושה? כשיהושע עכשיו צריך ללכת לרשת את משה רבינו. מה? הקדוש, אתם יודעים מה הוא עושה? הוא אומר לו, חזק ואמץ. ככה כתוב בפרק ראשון בספר יהושע. הוא אומר לו, חזק ואמץ 3 פעמים. לא יתייצב איש לפניך כל ימי חייך, כאשר הייתי עם משה, אהיה עמך. לא ארפך ולא אזבקה, חזק ואמץ. למה הוא אומר לא חזק ואמץ? משה רבנו קיבל תפקיד, קיבל שליחות, הוא התלמיד של משה רבנו. למה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד חזק ואמץ? כדי לתת לו את הכוח לעשות את השליחות. זאת אומרת, כשאדם שומע, אתה מדבר איתו, אתה נותן לו כוח. הדיבור שלך זה כוח. אז משה רבינו שואל, מה יהיה הקדוש ברוך הוא 210 שנים בני ישראל לא שומעים? למה? כי אמרו להם, אתם עבדים. לא מדברים עם עבדים.
כלל גדול. עבד הוא כמו בהמה. עבד הוא כמו בהמה, גם בהלכה. זאת אומרת, לא מדברים איתו, נותנים לו הוראות, עושים לו סימן. תעשה ככה, תעשה ככה, אבל לא מדברים איתו. פרעה אמר, אם אנחנו רוצים שיהיו עבדים, אסור לדבר איתם. ככה גם כל אויבינו במשך כל הדורות לא דיברו איתנו. העניין היה לא לדבר איתנו, אלא או... אבל אם רוצים עם שיצא לגאולה, עם השם, לדבר איתו. ומתי אנחנו נדע שאנחנו עם שכבר יודע לדבר, כשנהיה עם שיודע לשמוע. ולכן הגענו להר סיני, והקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתנו, נכון? עשרת הדיברות, וידבר השם לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, נכון? כל התורה זה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, נכון? זאת אומרת, השם הולך לדבר איתנו. איך אנחנו רואים שעם ישראל הוא עם שהשם יכול לדבר איתו? כי כתוב, נעשה ונשמע, וכל העם רואים את הקולות. רואים את הקולות. פתאום, בהר סיני, עם השם, הוא יודע לשמוע, הוא מוכן לשמוע, הוא יודע לשמוע, רואים את הקולות. אומר הקדוש ברוך הוא, זהו, פה הגעתם למה? לחירות. ולכן הפכתם להיות עכשיו בני אדם. ולכן הקורבן בחג השבועות יהיה חיטה. כי חיטה זה מאכל אדם. בפסח היינו עדיין קרובים מאוד למדרגת העבדות. ולכן מיד במוצאי יום טוב ראשון של פסח מביאים קורבן העומר. זה מתחיל בעין, עין, זה כמו אור, הכוונה לא רואים, אין, האור לא נותן לאור לעבור. ובחג השבועות, הקורבן יהיה קורבן חיטה. שואלים חכמים, ממתי התינוק מתחיל לדבר? מאז שהוא מתחיל לאכול חיטה. מתי התינוק מקבל את הכוח של הדיבור? מהרגע שהוא מתחיל לאכול חיטה. כי חיטה זה מאכל אדם. חיטה זה מאכל אדם. התינוק יכול, אוכל חיטה, נכון? אז מיד הוא יכול להתחיל לדבר. כמה זה חיטה? 22 בגמטריה, בלי יוד, ח' ת' ה' 22. למה 22? 22 אותיות של התורה. התינוק יכול להתחיל לדבר, וצריכים להתחיל לדבר איתו בעברית, שידע את 22 אותיות של התורה, ודיברת בם. מאז שהתינוק מתחיל לדבר, אומרים חכמים, אביו צריך להתחיל לדבר, ללמדו תורה. תורה ציווה לנו משה, מורשה, קהילת יעקב. אז מאותו רגע שהוא אוכל חיטה, גמטריה 22, הוא יכול כבר לומר 22 אותיות של תורה. כשהוא מדבר, הוא אומר את האותיות האלה, נכון? זה הופך להיות חי מדבר. בחג השבועות, עם ישראל הוא כבר עם ששומע. הוא מקשיב. ולכן כל העם רואים את הקולות. איזה מדרגה הגענו? לא רק שומעים את הקולות, אפילו רואים אותם. ואמרנו, נעשה ונשמע, ריבונו שלם, אנחנו יכולים לשמוע, אל תדאג, אתה יכול לדבר איתנו. הקדוש ברוך הוא לא היה מדבר איתנו, אם לא היינו יכולים לשמוע. איך אנחנו עכשיו לומדים לדבר לקראת המצב של דיבור השם אלינו? כדי שהשם ידבר איתנו, אמרנו שאנחנו צריכים ללמוד לשמוע. איך מתרגלים שמיעה? על ידי שמישהו מדבר אליך,
אתה לומד לשמוע, להקשיב. באמת עכשיו יש לנו תרגיל. אנחנו כל אחד בביתו, כל אחד עם משפחתו, ואנחנו עכשיו יכולים לתרגל מה? אחד מדבר, השני שומע. מי ששומע מדבר, ומי שדיבר עכשיו שומע. ולא מפריע לו לדבר. רוב הבעיות בין בני זוג, רוב הבעיות, אני אומר לכם, בין בני זוג, בין בעל ואשתו ובין הורים לילדים, רוב הבעיות, אולי 80-90% קשורות לדיבור. הוא לא מקשיב, הוא לא שומע, הוא לא נותן לי לדבר, או היא לא נותנת לי לדבר. וגם כשמדברים, זה לא דיבור איכותי, זה לא דיבור שאתה רוצה שהשני ישמע. אם אתה תגיד לו דברים לא טובים, לא מתאימים, הוא לא שומע. כדי שישמע, הוא צריך לשמוע דברים טובים, דברים נחמדים, שנותנים לו את הכוח להקשיב לך, והוא ישמע ממך. תודה רבה, כל הכבוד על מה שעשית, כל הכבוד על מה שעשית. איזה אוכל טעים היה, איזה בית יפה ונחמד ומסודר יש כאן. יש דיבור. הדיבור הזה, זה מסדר את הכל. רוב הבעיות בין בני הזוג, הם מה שקוראים היום אצל המטפלים, בעיות תקשורת. מה הבעיה תקשורת? מה הבעיה? למה? למה יש בעיות תקשורת? אחד ידבר, השני ישמע. מי ששמע עכשיו ידבר, והראשון ישמע, נכון? אבל זה לא יודעים לעשות. הדבר הכל כך פשוט הזה, שכל אחד ידבר, אבל ידבר בצורה כזאת שהשני ירצה לשמוע אותו, לא יכפה את דיבור שלו עליו. זה כבר לא. זה להתייחס לשני לא כאדם. אם אתה צועק, אם אתה לא מדבר בצורה נכונה וראויה, השני, הוא יודע, זה לא מצב של דיבור. זה מצב אחר, זה כמו שאמרנו, צעקות או מכות, זה לא נותן את התוצאה, הוא לא שומע, נכון? כי אתה לא מדבר בצורה כזאת שהשני ישמע. לא משנה אם זה בא מצד הבעל, או מצד האישה, או מצד ההורים, או מצד הילדים. צריך להרגיל אותם. להרגיל אותם מה? לשמוע, וגם להרגיל אותם לדבר. זה יסוד מאוד מאוד גדול. איך אנחנו לומדים לעשות את זה בימים האלה? אז אני רוצה להגיד לכם הלכה בשם הרמב״ם. הרמב״ם כותב הלכות ספירת העומר. בספר העבודה, הלכות מדין ומוספין, פרק ז'. אני אקרא לכם מה אומר הרמב״ם. מצווה תעשה לספור 7 שבתות תמימות מיום הבאת העומר, שנאמר, וספרתם לכם ממחורת השבת, ומצווה למנות הימים עם השבועות. מה אומר לנו הרמב״ם בהלכה חף ב', מצוות עשה, כן? כלומר לפי הרמב״ם מדובר במצוות עשה מן התורה, לספור 7 שבתות תמימות מיום הבאת העומר. כלומר, מאותו רגע שיצאנו ממצרים, זה מתחיל, אנחנו יצאנו ממצרים בט"ו בניסן, אנחנו בליל ט"ז בניסן מתחילים מיד לקיים מצוות עשה. מה אנחנו עושים במצווה הזאת? סופרים. מה, אנחנו לא יודעים לספור? סופרים. פילי פלאים. איך לספור? בלב? לא, לא, לא בלב. בפה. לספור זה כמו לספר.
אנחנו מתחילים ללמוד לדבר. אנחנו מתחילים ללמוד לדבר. ואנחנו מפרטים. מצווה למנות הימים עם השבועות. כי פעם אחת כתוב, וספרתם לכם שבע שבועות, ופעם כתוב, תספרו 50 יום. מעניין. התורה רוצה שנספור גם את הימים וגם את השבועות, אומר הרמב״ם. תפרט. תגיד, מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע כמה ימים יש בין פסח לשבועות? הוא לא יודע. הוא יודע. אז למה צריך לספור? שאתה תדבר. שאתה תגיד בפה שלך. אם אדם יספור בלב, לא יצא ידי חובה. אדם צריך לספור בפה. יגיד ככה, הוא חושב על היום. זה לא מספיק. הוא צריך לספור בפיו. מצווה תעשה לספור שבע שבתות תמימות מיום הבאת העומר. ומצווה למנות הימים עם השבועות. מעניין מאוד. נתקדם הלאה. ומצווה זו על כל איש מישראל. ובכל מקום ובכל זמן. טוב, אם כן, מיד אחרי יציאת מצרים מתחילים לספור, מתחילים לדבר, מתחילים להגיד לפחות מספר הימים והשבועות. מוסיף הרמב״ם, וצריך לברך בכל לילה. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר קודם שיספור. מה אומר הרמב״ם? אומר הרמב״ם דבר מאוד מאוד מפתיע. תכף אני אסביר לכם, זה מפתיע. הוא אומר שלפני שסופרים, מברכים. מה מברכים? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר. אבל משהו לא מובן פה ברמב״ם. למה לא מובן? כי הרמב״ם כתב בהלכות ברכות שחכמים תקנו ברכה על כל מצווה. כל פעם שאדם הולך לקיים מצווה, בוודאי מצווה מן התורה, מה הוא עושה? הוא מברך. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע קול שופר. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשב בסוכה. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נצילת לולב. להניח תפילין. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפחיש חלה. או על הפחשת חלה. לקבוע מזוזה. נכון? זאת אומרת, הרמב״ם נתן לנו כלל. כל פעם שאדם מקיים מצווה, אז לפני שהוא מקיים את המצווה, עליו לברך. איפה זה כתוב? בהלכות ברכות. אז למה הרמב״ם פה, בהלכות ספירת העומר, אומר, יש מצווה תעשה לספור, והוא אומר, ועל המצווה תעשה הזאת, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, על ספירת העומר. למה הוא כותב שצריך לברך? אנחנו יודעים, זה כלל גדול. זה אדם, אפילו ילד, למד. שלפני שהוא מקיים מצווה, הוא מברך, אפילו לא רק על מצוות אורייתא, לא רק על מצוות של התורה, אפילו על מצוות דרבנן, נכון? אנחנו מברכים להדליק נר חנוכה, על מקרא מגילה, נכון? מה קורה פה? למה הרמב״ם כותב שיש פה לברך? פלא פלאים, ברור שצריך לברך. אם אמרת שזה מצוות עשה, אז צריך לברך. אלא אומר, מגלה לנו הרמב״ם דבר מאוד גדול. אתה תבוא ותגיד, תגיד לי, מה זה נקרא מצווה לספור? לספור ימים? לספור שבועות? זה נראה לך מצווה? הרי כל ילד הולך לבית ספר, מלמדים אותו לספור. מה אומרים לך? אדוני תספור. מה? ימים, שבועות. ואומרים לך, מצווה תעשה. מצווה תעשה, כן. ומה? על זה מברכים? על זה שאני סופר?
יש לך את הזכות לספור. יש לך את הזכות לדבר, להגיד כמה ימים כבר עברתי לפני שאני אגיע לדבר המדהים והנפלא, שהשם ידבר איתי. הכוח הזה, שאנחנו לא שמים לב אליו כל כך, אבל בזמן ספירת העומר, הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו מעבדות לחירות. הוא מלמד אותנו לדבר. ספירת העומר זה זמן שמתחילים ללמוד לדבר, אבל לא סתם לדבר. לדבר מדויק. כשאתה סופר ימים ואתה סופר שבועות, אם ספרת לא נכון, מה קרה? בירכת ברכה לבטלה? כי ספרת לא נכון. ולא יצאת ידי חובה. ואם לא חזרת ותיקנת באותו יום, הפסדת את הספירה. תמשיך לספור ביתר הימים בלי ברכה. מה מלמדים אותך? חביבי, זה רציני. מה שיוצא מן הפה שלך, זה רציני, זה מדויק. כמה היום ספרת? היום ספרתי 4 ימים לעומר. או, יפה, אמרת, טוב מאוד. ספרת 4 ימים לעומר. מחר אתה תצטרך להוסיף עוד יום. מדויק, תבדוק. לפני שאתה סופר, נכון? לפני שאתה סופר, תבדוק באמת כמה אתה סופר. למה? כי הדיבור שלך צריך להיות, מה הוא צריך להיות? הוא צריך להיות מדויק. הדיבור שלך צריך להיות מדויק. היום זה יום החמישי של חג הפסח. ביום החמישי של חג הפסח, 4 ימים לעומר. לא 3, ולא 5, זה צריך להיות מדויק. היום 4 ימים לעומר. ואחר כך, כשיגמר פסח, מיד אחרי פסח נגיע לזמן שנצטרך להגיד גם לא רק את הימים, אלא 8 ימים, שהם שבוע אחד ויום אחד. זאת אומרת, אתה לומד, שמע חביבי, זה רציני. אני מדבר, אני צריך לדייק במה שאני אומר. לא, אני אגיד מה שבא לי. רוצה להגיד שפה שואלים לפעמים אדם שאלה, כן? ומה הוא אומר? מה שבא לו. אחר כך אתה בודק ואתה אומר, שמה, זה לא היה נכון מה שאמרת. לא היה מדויק. לא נורא, לא נורא, מה זה חשוב מה שאמרתי. כן? זה לא חשוב כל כך. וככה אדם עושה גם לפעמים בביתו. לא מדויק. בסדר, מה נכון? כמה אתה היום למדת? למדתי 10 שעות. למדת 10 שעות? תגיד, בדיוק, מדויק, כמה למדת? זה צריך להיות מכוון. למה? כי הדיבור יש לו כוח. יש לו כוח מאוד רציני. חכמים אומרים שגדולי עולם בזמן הגמרא היו יכולים לברוא אדם עם כוח הדיבור שלהם. מכוח הדיבור שלהם, היו יודעים לברוא את העולם. כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב10 מאמרו. אז גדולי ישראל בתקופת הגמרא, ככה כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין, שגדולי עולם ידעו לברוא אדם, ממה? מכוח הדיבור שלהם. אתה מבין שהדיבור שלהם הוא דיבור מדויק, צריך להיות דיבור מאוד מדויק. אם הוא לא דיבור מאוד מדויק, אז הוא לא שווה. כי מה שהקדוש ברוך הוא עשה, זה מאוד מדויק. 10 מאמרות זה היו דיבורים מדויקים, מאוד מדויקים. אם זה לא היה מדויק, לא יכולנו לחיות בעולם. אם הקדוש ברוך הוא, למשל, היה בורא את השמש, יותר מדי קרובה, השמש יותר מדי קרובה לכדור הארץ. הכל נשרף. יותר מדי רחוק, הכל כפור, קור. זאת אומרת, זה היה צריך להיות מדויק, באיזה מרחק,
הקדוש ברוך הוא ישים כדור הארץ מהשמש והשמש מכדור הארץ. מדויק. אז אתה לומד את זה מתי? בזמן ספירת העומר. בזמן ספירת העומר אתה לומד לדבר. וככל שאתה תתקדם, יהיה לך יותר כוח וכוח להיות מוכן לדבר השם. כי בחג מתן תורה, כולנו היינו נביאים. צריך לדעת, במתן תורה, כל ישראל הפכו לנביאים. כי כולנו שמענו את דבר השם. לפחות את שתי הדיברות הראשונות, אולי כל הדיברות. אז זה אומר שכולנו הפכנו להיות נביאים. זאת אומרת שכולנו למדנו לשמוע. ולמה למדנו לשמוע? כי התחלנו להבין את כוח הדיבור. ולכן משה רבנו, הוא אומר להקדוש ברוך הוא, איך אני אצליח לגאול את ישראל? איך אני אצליח לגאול אותם? זה קשה מאוד לגאול אותם במצב הזה. כי הם לא רגילים לשמוע. הם לא רגילים שמדברים איתם. אתה רוצה שתינוק ידבר. מה אתה צריך? לדבר איתו. אם אתה לא תדבר עם התינוק, אז התינוק לא ילמד לדבר. האמא מדברת כל הזמן עם התינוק. מכוח זה שהאמא מדברת עם התינוק, התינוק יודע לדבר. ואחר כך אבא מדבר עם הילדים שלו תורה, מתוך שהוא מדבר איתם תורה, הם יודעים לדבר, ודיברת אבם. וילדו לדבר מה? לדבר דברים טובים, לדבר דברים נכונים. לכן בימים האלה שבהם אנחנו נמצאים עכשיו, אנחנו יכולים לעבוד מדויק על הדיבור שלנו. צריכים להיות הרבה יותר מדויקים. בדרך כלל, אין זמן כל כך לחשוב על מה שאתה תדבר. נכון? אין זמן לחשוב על מה שתדבר. אבל בימים האלה שאנחנו עכשיו נמצאים, קודם כל, בין פסח לשבועות, ימי ספירת העומר, זה בטח לא קרה במקרה הדבר הזה, נכון? שזה קורה לנו בדיוק בימי ספירת העומר. זה דבר ראשון. דבר שני, בגלל העובדה שאנחנו כל כך סגורים, אז אנחנו צריכים לנצל את כל מי שנמצא בקרבתנו, כל מי שאנחנו יכולים לבוא איתו בדיבור, לדבר איתו טוב, לדבר איתו נכון, לדבר איתו מדויק, כמו שאנחנו מדייקים בספירת העומר, ולאט לאט נזכה בעזרת השם להגיע לחג השבועות, ואז אנחנו נהיה מוכנים לשמוע את דבר השם. אם אתה התרגלת לשמוע את השני, אתה תגלה שיש לך גם כוח לשמוע את השם. כדי ללמוד לשמוע את השם, צריך ללמוד לשמוע את השני. בגלל זה, עיקר התורה היא תורה שבעל פה. למה תורה שבעל פה? למה עיקר התורה, אותה תורה גם שאנחנו לומדים, נכון? אנחנו בעיקר לומדים תורה שבעל פה, קוראים את הפסוקים מתורה שבכתב, אבל עיקר לימוד שלנו במה הוא? בתורה שבעל פה, נכון? למה עיקר התורה זה תורה שבעל פה? כי עיקר התורה זה באמת דיבור. משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים נביאים, נביאים אנשי כנסת הגדולה. הם אמרו, שימו לב, הם אמרו שלושה דברים. כיוון שלמדו לשמוע, יהושע למד לשמוע ממשה רבנו, ששמע מהשם. הזקנים שמעו מיהושע, הנביאים שמעו מהזקנים. אנשי כנסת הגדולה שמעו מן הנביאים, כי בין אנשי כנסת הגדולה היו עדיין נביאים. ופתאום מתחילה להופיע תורה שבעל פה. מי הראשונים שמסרו לנו תורה שבעל פה? אנשי כנסת הגדולה. הם אמרו שלושה דברים. עמידו תלמידים הרבה,
הסוסייג לתורה, יהיו מתונים בדין, העמידו תלמידים הרבה, הסוסייג לתורה, הם אמרו, שמעו, אומרים, ואנחנו נראה, מי אז, מה אנחנו? שומעים ואומרים, שומעים ואומרים. אדם שומע את הדברים מרבותיו, והוא ממשיך ומוסר את זה לתלמידיו. שומעים, אומרים. עיקר התורה היא תורה שבעל פה. כלומר, עיקר התורה חייבת להיות תורה של דיבור. עיקר התורה צריכה להיות תורה של דיבור. ומאז בעם ישראל, למה התורה אף פעם לא נשתכחה? כי התורה נמסרה מתוך שמיעה, הקשבה ואמירה. אמירה והקשבה. אמירה, הקשבה. אמירה, הקשבה. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, במה זה היה? בלשמוע ולמסור. אז בימים האלה, עכשיו, אנחנו באמת מתקדמים לחג השבוע, שזה חג מתן תורה. זאת אומרת, שמענו את השם. אנחנו הוכחנו שאנחנו כבר לא עבדים. עבד לא שומע ולא מדבר. אסור לעבד לדבר עם האדון. אסור לו. רק אם האדון ייתן לו רשות. בדרך כלל, הוא לא צריך שהעבד ידבר. הוא צריך שהעבד רק יעשה. אנחנו עכשיו, כדי להתקדם הלאה, במהלך גאולתנו, להפוך להיות עם שבאמת הדבר שיהיה העיקרי אצלו, זה מה שהוא ידבר עם העולם. העולם ישמע, יהיה מוכן להקשיב. יש בעולם הרבה רעש. יש אנשים שדואגים שיהיה הרבה רעש. למה? כדי שלא יקשיבו. כי אם לא היה הרבה רעש, אנשים היו מתחילים להקשיב. היו אומרים, זה לא נכון. זה עולם מתורה. זה לא עולם מתוקן. אז מה אמר פרו? הוא תכבד העבודה. למה? ושלא ישמעו. לא ישמעו בקולו של משה, ולא ישמעו בקולו של השם. ולכן, תכבד העבודה. שלא יהיה להם כוח לא לחשוב ולא לדבר, ושמשה כשהוא ידבר איתם, הם לא ישמעו. לכן משה רבנו דואג. זאת אומרת, אני יודע שהגאולה, למה היא תלויה? תלויה בדיבור. בסופו של דבר, למה תגיע האנושות? שהיא תשמע בקולו של השם. חכם אחד פגש את אליהו הנביא, ומה הוא שאל אותו? תגיד לי, מתי יבוא המשיח? מתי? הוא אמר, מה זאת אומרת? היום. היום? כן. עבר אותו יום, לא התגלה המשיח. שאל, מה זה צריך להיות? אמרת לי היום. אמרת לו, שמעת טוב. היום אם בקולו תשמעו. זאת אומרת, המשיח הוא בא לפעול להנהגת האנושות, איך להניג המעשים על פי כל השם. אם אין עדיין מוכנות של הקשבה לדבר השם, בשביל מה אני אבוא? אני אגיד את הדברים על פי קולו של השם. אבל אם אין שמיעה, לא מוכנים לשמוע כמו פרעה, מי השם אשר אשמע בקולו. אז אני אגיד דבר השם, אבל זה לא עוזר, כי אין מקשיבים. לכן עיקר העניין במה יהיה תלוי, היום אם בקולו תשמעו, שתהיה רגישות לשמוע את האמת,
את הטוב, אז יהיה פשוט מאוד לכוח הזה של ההנהגה שקוראים לו המשיח, להופיע ולהגיד, זה דבר השם. והאנושות תהיה מוכנה בוודאי ובוודאי ללכת ולממש את הרצון האלוקי באופן מעשי. מה אנחנו עושים עכשיו? עכשיו אנחנו בסטאז'. אנחנו בסטאז' של להקשיב, לשמוע ולדבר בצורה כזאת שהשני ישמע וגם הוא יקשיב. בעזרת השם, אמן, כן, יהי רצון, שיהיה לנו המשך חג שמח, ואנחנו מחר כבר מתכוננים לשיר, לא רק לדבר, אלא אפילו לשיר, שהרי מחר בלילה, שביעי של פסח, אנחנו אמורים כבר לשיר את שירת הים, שהרי באמת כל הבריאה רוצה לשיר את שיר השם. גם הים שרה, גם הים שר, גם הים שר. לכן קוראים לזה שירת הים. בדרך כלל מבינים שמדובר בשירה של בני ישראל, אז ישיר משה ובני ישראל. אבל במצב מתוקן, אידיאלי ושלם, גם הים שר. לכן קוראים לזה שירת הים. כי הים בעצמו שר, כמו כל יתר הנבראים. ואנחנו בתוכם. חג שמח ולהשתמע. בבקשה. יש לי שאלה. חג שמח. עכשיו אני רוצה לדעת הסוד של הקורבן העומר למחרת הפסח. למה? כי מהרגע שפסח עבר, אנחנו לא כעבדים, אנחנו כבני אדם שחורים, אוקיי? עכשיו, אני לא יודע למה מביאים את הקורבן השעור הזאת. ודבר שני, מרגע שהחיטה לא מוכנה בזמן הזה, אז לא מביאים בכלל. למה מביאים את קורבן שעורה? למה, באיזה סיבה אנחנו מביאים למאכולת הפסח קורבן שעורה? כדי להגיד לנו שכש יצאנו ממצרים, אנחנו עדיין כמו באמה שאין לה דיבור. למה עברנו בערי הפסח אם אנחנו עוד כעבדים, כמו באמות? יפה, אתמול הסברתי שיש שני שלבים. שלב אחד, לצאת מבית הסוהר. כן, שמעתי. שמעת את זה. עכשיו, השלב הראשון עברנו. יצאנו מבית הסוהר. עכשיו אנחנו צריכים לבחור בטוב. וכל התקופה של ספירת העומר, שהיא לא רק לצאת מבית הסוהר, אלא לבחור בטוב, לבחור בחיים בעזרת השם. ברוכים. חג שמח. תודה רבה. רציתי להגיד ששמענו אותך. תודה רבה. בבקשה. חג שמח. תודה רבה. חג שמח. חג שמח. כל טוב. מועדים לשמחה. יוחן, שלום, יוחן זה יור...